ויאמר אדוני אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך, ואעשך לגוי גדול, ואברכך, ואגדלה שמך, ואהיה ברכה. מביירות לירושלים, סיפור של עלייה. הסיפור שלנו מתחיל באחת מגלויות ישראל, בביירות, אשר בלבנון. לבנון, ארץ הארזים, השוכנת לחוף ים. הקצה לתוכה יהודים רבים אשר היגרו מסוריה השכנה, דרוזים, ארמנים, מרונים, מוסלמים, נוצרים ויהודים. חיו יחדיו בשכנות זה לצד זה. שם בביירות, בין יהודים רבים, גרה לה משפחת אליה. מוסא אליה, ראש המשפחה אשר כונה בפי כל אל-אדמי, שפירושו האיש ההגון, ואשתו ליזה, אחת מארבעת בנותיו היפות של דוקטור ירושלמי, רופא הסולטן. לזוג מוסא וליזה נולדו 5 ילדים. הראשון מישל, לוסי, רג'ין, דוד, ובין הזקונים אברהם, שכונה אלבר. האגדה מספרת שכשנה לפני הולדתו של אברהם התדפק על הדלת קבצן, עני, וכשפתחה ליזה לתת לו צדקה, הקבצן אמר, בעוד שנה כעת חיה תלדי בן, והוא יביא ברכה למשפחתך. אברהם נשלח ללמוד בבית הספר כל ישראל חברים. הכל התפעלו משחדנותו, חריצותו ודייקנותו הרבה. בבית אביו ספג יראת שמיים ואהבת השם. במשך כל שנות לימודיו התיכוניים בלט אברהם הצעיר בכישרונותיו, בשקדנותו ובחריצותו. תכונות אלה הובילו אותו להתקבל ולסיים בהצלחה את לימודי המשפטים בשלוחה של אוניברסיטת ליון מצרפת. סבא אברהם פתח משרד עריכת דין פרטי ופרנס את הוריו בכבוד. בהמשך סבא אברהם ינהל משפטים מורכבים, יגן על הכוחות ויעמוד מול שופטים ללא חת. ב-1954 הציעו לסבא אברהם את היפה שבבנות ביירות, את לוסי מוסלי. סבא אברהם עמד מיד על מידותיה הרחבות, ובספטמבר 1954 עמדו בברית הנישואים בבית הכנסת המפואר אשר בבהמדון. כבר בשלושת השנים הראשונות נולדו 3 בנות, אלזה, מרים ודניאלה. אשר במקביל כבר סבא אברהם מארגן מניין לצעירים בבית הכנסת המקומי, יחד עם אחיו דוד. ב-1964 נולד מוסא, הוא משה, והשמחה הייתה רבה. הערבים החלו להרע ליהודים. יהודים רבים החלו לעזוב לכל מיני מדינות באירופה ובאמריקה. לסבא אברהם, הקדוש ברוך הוא הראה את הדרך לארץ ישראל. לך לך אל הארץ אשר אראך. כה אמר
השם לאברהם. וסבא אברהם בשנת 1964 לקח את אשתו, ילדיו, אמו, אחותו וכל אשר לו, ועלה לישראל. עלייתו לישראל ארצה הייתה מאהבת הארץ. כבר בשנה הראשונה לעלייתם לארץ נחוגה ברוב פאר והדר בבית ברודצקי ברית המילה של הצבר הטרי פרדי רחמים. חריצותו ושקדנותו של סבא עמדה לו, ותוך שנה היית הגיעו ארצה למד את השפה העברית על בוריה ועבר בהצלחה את מבחני לשכת עורכי הדין בארץ ישראל. כמו כן כתב סבא 3 ספרי משפט בעברית. והשם ברך את אברהם בכל. אנו מאחלים לסבא עוד הרבה שנים ארוכות וטובות, וכשם שסיפורו האישי של סבא מתאר את שיבת עם ישראל לארצו, כן נזכה לראות בביאת הגואל ובבניין אריאל. אמן. לך את